אם אני מדבר לעצמי בין החמש, אז הייתי אומר שממש, ממש ברגעים אלה התחלת ללמוד ולהכיר את הכדור. הכדור הגיע לידיך בערך שהוא בגיל 4-5. והייתי מספר לו שהדבר העגול הזה הולך לפתוח בפניו עולם. הייתי רוצה להגיד לו שממש, שהוא מתחיל דרך, הייתי רוצה להגיד לעצמי, הבחור הצעיר שהתחיל לשחק כדורסל, ממש הייתי רוצה להגיד לו להעריך את זה. כי אם היום אני צריך לחזור אחורה לאיזשהו גיל, הייתי רוצה שזה יהיה כמה שיותר צעיר, כי שם זה היה הכי, הכי אמיתי והכי מזוקק והכי רומנטי. אז זה מה שהייתי רוצה להגיד לו, להעריך את זה, אבל הוא לא צריך, הוא יודע את זה. הייתי רוצה להגיד לו שלא נותנים לך, אתה תהיה לייט בלומר במובן מסוים, ואתה תגדל מאוחר, ואתה תהיה ילד מאוד רזה, ואתה עכשיו אולי בגובה ממוצע אפילו נמוך מכולם, אבל אתה, זה יבוא יום אחד, אתה תגדל ותתפתח, ואז אולי יתחילו להאמין בך, אבל לא נתנו לך הרבה סיכוי. אבל שוב, אין טעם להגיד של אל תוותר ותנסה, כי באמת לא הייתה לך ברירה, כי אתה עושה את זה כי אתה אוהב את זה. אז הייתי אומר לו, למרות שהוא לא יודע לכתוב, לכתוב כמה שיותר בדרך, כי עם השנים זה ככה, נוטים לשכוח כמה הדבר הזה חשוב וחזק, ואתה הצעיר יכול ללמד אותי היום איך לחיות את החיים ומה צריך להעריך באמת. הכדור הזה לקח אותי לכל מקומות, הפגיש אותי עם כל כך הרבה אנשים, הרים אותי לשיאים ולימד אותי קשיים וכאבים. ודרך הדבר העגול הקטן הזה, ביחסית, שהוא יהיה גדול, אז יראה שזה קטן, אפשר ללמוד המון ולחבק את הדבר הזה, לאהוב, בעיקר גם לחבק את הקשיים, כי בסוף צומחים מהם. ולדעת שזה חלק מהמשחק עצמו. יש עליות, ירידות, צמחות, כאבים, אכזבות.